בואי להכיר איתי את מנורת הייבוש החדשה של סאן מבית אמור. מנורת ייבוש משולבת מנורת טיפס ג'ל. שתי מנורות במכשיר אחד. שילוב אידיאלי של טכנולוגיות לייבוש מקסימלי. 57 נורות סאן פלוס תוספת של נורות ורודות. טכנולוגיה חדשה של סאן לייבוש מהיר ויעיל, יחד עם נורות ורודות החוסמות נזק לעיניים ולאור. מנורת ייבוש קטנה בעלת זרוע מתכווננת לייבוש ראשוני ויעיל לפי הצורך, להענקת שליטה מלאה על זמני הייבוש. 268 ואט של עוצמה, ייבוש מקסימלי במהירות C. מנורה בעלת סיליקון נשלף וקל לניקוי, מאפשר שמירה על סטריליות גבוהה. וכמובן, מגיע גם מגש תחתון נשלף, פתרון פרקטי לשימוש נוח ויעיל. 3 טיימרים ייעודיים מותאמים אישית לזמני הייבוש לכל סוגי הג'ל, להבטחת תוצאות מושלמות בכל פעם. כפתור הדלקה וכיבוי, כפתורי הדלקה לזמנים של 60, 30 ו-10 שניות. בנוסף, כפתור חום נמוך, אפשרות להתחלה בחום נמוך, אידיאלי למניעת צריבות בג'לים רגישים. הפתרון המושלם לכל מקצועית בתחום הג'ל עסוקה למכשיר מתקדם ומקצועי שמספק תוצאות מדהימות בזמן קצר.